אבל בוא נגיד ככה, אני עכשיו הייתי קונה את כל האקסל של המאה דירות במחירים ההם, כן, היה כיווני אוויר וזה, והמרחק מהרכבת התחתית העתידית, שהיא עדיין עתידית, מ-2007, אבל כן. אז איך אתה הגעת לבת ים, כאילו אתה גרת באזור? האמת שאני גרתי שם, רק שלינו לארץ, אבל ככה עקבתי אחרי פורומים, יש אחרי פורומים, ואחרי כל מיני אנשים שמלווים עסקאות, ואיכשהו הגעתי לבת ים, הגעתי לאיזשהו מתווך שהציג לי עסקה, והלכנו עליה, באמת הלכנו עליה ליבר בלי שום כיוון, אבל בסוף יצא טוב, אבל אחרי זה החלטנו שאנחנו עושים את זה נכון, ועשינו אשתי ואני איזשהו קורס לגבי איך קונים נכסים נכון, ואחרי זה קנינו עוד דירה להשקעה, כבר בעיר אחרת, וככה התגלגלנו לעולם הזה, ובשנה האחרונה החלטנו שאנחנו הולכים לכיוון של ארצות הברית. כן, אבל אתה פשוט נותן להם את התסריט, תסריט שיחה, ופשוט מדקלמת אותו כמה פעמים, אבל כן, זו חברה מסודרת, מאורגנת. עדיף לך ללכת למשהו שכבר קיים, ומכירים את הפלטפורמה. הבנתי. אוקיי, אז אתם פשוט סוחרים את השירותים, ובסופו של דבר זה make sense מבחינה הכלכלית. אז זה לא משהו שהוא יותר מדי יקר. כן, תחשוב על זה שאתה מגדיל את הנפח פעילות שלך, כי זה להתקשר עכשיו ל-800 אנשים, פחות... ואת הלידים אתם מספקים להם, אתם מוצאים אותם אונליין? או שזה משהו שהם מוצאים? יש כמה דרכים ללידים, תוכנות... כמו פרופסים, תוכנות או לקנות ליסטים ב... ליסט סורס, אתרים כאלה. את הליסטים במקום שאתה תתקשר ותבצע את השיחות, היא עושה לך את זה תשלום כמובן. זמן, כאב ראש, גם את הפילטר הזה כבר עושה לך, זה אומנם עולה כסף, עכשיו זה ההשקעה שמחזירה את זה. יש וובינרים כל שבוע עם המנטור, ויש מפגשים חודשיים, פיזיים, ועם רוברט אחת לרבעון, ובעצם מעבירים לך תוכן, ובעצם מעל הכל אני חושב שנותנים לך את האנרגיה ואת הדחיפה לעשייה, פחות בדיטלס, פחות כי את הדיטלס אנחנו יכולים ללמוד לבד, אבל כן נותנים לך את האנרגיה הנדרשת ואת הדחיפה לעשות, ואתה מקבל המון תמיכה מהקהילה ומהחברים מסביב, ואתה גם... ואתה פשוט מרגיש שאתה כאילו... יש מאחוריך אנשים שתומכים בך, ובעצם עובדים איתך הרבה על המנטלי גם, כי סך הכל זו התמודדות מאוד מאתגרת, נקרא זה ככה. ואם... כן, לא פשוטה. כן, ואם לא היה את הקהילה הזאת ואת התמיכה, ובאמת כמו שציינתם, צריך באמת לדעת את האזורים שם, כי גם בשיקגו וגם במילווקי, יש אזורים שהפשיעה שם היא מאוד גבוהה, שבשיקגו היה איזה... שמה? זה בכל סטייט ככה, כל אחד צריך להכיר את המקומות שלו. זיפקודים שאתה... כן, זה הכל חשוב להכיר בלוק בי בלוק, כן. זיפקודים שאתה לא יכול לקרות, או זיפקודים שאתה... מכניס את הצוות לעבודה, מצב גדול שחצי שעה אתה חוזר אחורה, אין לך כבר כלי עבודה, כי גדלו אותם, או... לא, הרבה פעמים אנחנו היינו שומעים מהסוכנים שלנו של... לאזור הזה אנחנו לא מתקרבים. או את האזור הזה אנחנו מנהלים. נכון, או לא מנהלים, כי לא ישלמו לך את הרנט, יהיה קשה לגבות את הרנט. כן, כן. יש אזורים כאלה. חשוב להגיד. הביקשנים גבוהים בזה, כן. זאת אומרת... הרי ידוע שסוכנים לא יכולים לבוא ולהגיד אזור טוב או לא טוב, אז לרוב מילת הקוד זה לבוא ולשאול, האם היית מראה את הנכס הזה בלילה? ואם הוא אומר שלא, אז כנראה שזה לא. אז בואו עכשיו נקפוץ לפוסטים. אתה רוצה את זה עוד בזמן של פחות או יותר קרוב לפוסטים? היתרון בארצות הברית בנושא הזה, אתה יכול לממש עסקאות, יש לך הרבה יותר אופציות ליצור עסקאות, גם בלי כסף, מה-OPM, Others People Money, להשתמש עם זה בכספים של בנקים, Hard Money, owner finance, הרבה מאוד דרכים ליצור, גם כשאין לך מהכיס שלך.
וזה מה שמשך אותי, כי בסופו של דבר לכולנו יש איזה שחום מסוים, כל אחד בכיס שלו, מתי שהוא ייגמר. בסוף זה נגמר, כן. מתי שהוא ייגמר, זה לא... אתה אומר ביוון cash is king, כאילו מי שבא קונה, אתה חייב לבוא עם מזומן. איך לבוא לקנות? ובארצות הברית יש לך עוד אפשרויות, כן. איך אתה רואה, איך אתה, האם... זה מאוד הגיוני. אבא עשיר, אבא אני, שזה נקודת התחלה של, של הרבה מאיתנו. שינוי המיינדסט, מה התכוונתם פה? לעבור למיינדסט של יזם? אני רק רוצה להוסיף, להגיד ליאור, שכאילו אני טיפה מדלג בתוך הפוסט, אני חושב שבן אדם שהחליט לעשות, הוא, אתה יודע, יש לו כמה דרכים. אנחנו בחרנו בדרך של לבוא ולעשות בעצמנו וללמוד את זה, אבל יש מספיק אנשים שלא רוצים להתעסק עם זה ולא רוצים, מה שנקרא, ללכת ולהיכנס לתוך כל הדיטלס, ואז מתאפשרת להם האפשרות של מישהו אחר שלומד ויודע לעשות, יעשה בשבילהם את העסקה. אז כן. כשאני אומר לשנות את המיינדסט, קודם כל יש עשייה, כלומר צריך לעשות. אבל אז, כשאתה מבין שאתה צריך לעשות, תבחר את הדרך הנכונה בשבילך. אנחנו, הדרך הנכונה בשבילנו הייתה ללכת ולהיכנס לרוברט ג'רמין ולעשות, כי אנחנו אנשים כאלה ואנחנו יודעים ואוהבים, לא יודעים, אבל אוהבים לעשות... לעשות. לעשות וללמוד. אנשים אחרים שגם יכולים לשאוף לעצמות פיננסית, אבל בדרך אחרת של מישהו שיעשה עבורם, והם ימשיכו בעיסוקי היומיום שלהם, אבל מה שחשוב זה העשייה וההחלטה של לצאת לדרך, זה המיינדסט. מהניסיון שלי לפחות, זה לא שאתה חוסך משהו, כי הוא ינסה למכור לבד, כי הוא רוצה לקחת יותר. בארץ די נדיר לראות ישראלי שעובד עם מתווך, לרוב נכנסים ליד שתיים והולכים וסוגרים את הכל עם המוכר, אני יודע ככה זה היה לפחות בתקופה שלי שאני קניתי נכסים בישראל, וישראלי תמיד יחשוב, מה זה, עזוי, אני אשלם 2% למישהו שכל מה שהוא עושה זה לבוא ולהרוק לי את הדירה, ובארצות הברית משלמים 6% כמו תתלה. אז זה באמת עוד חלק מההבדלים במנטליות. אז אם אין לכם עוד משהו להוסיף על זה, אנחנו נמשיך עם הפוסטים. אוקיי. אז פודיו, תרשמו לכם, אנחנו רוצים לראות את התמונות של אחרי, עם השיפוט. בטח. ואיך זה עובד? שמה? מי שצריך סטייג'ינג במלווקי, יש לנו המלצות. ראינו, ניתחנו את המספרים, הלכנו וחזרנו, וזה היה נכס ראשון מהולסלר, אמרנו, אוקיי, מה עושים? איך קונים מהולסלר? איך הבאנו את כל ה... התחלנו עם ה-Verify, התחלנו עם ה-Verify עם סוכנים מהאזור, רוצים למלא את המספרים. באמת הגענו ל-125, וקבלנים, 3 קבלנים שיתנו את המספרים, פחות או יותר, לראות שהשיפוץ באמת עומד בכוח הבטסקופ שלו כמובן, לראות שבאמת אנחנו מתואמים במספרים האלה. אינספקטור, חזר הדוח של אינספקטור לקבלן, בודקים אם יש דברים שלא ידעו, כן ידעו. היה לנו זה משהו בהתחלה שלא הסתדר. ועוד כל מיני, אתה יודע, עמותת הריל אסטייט וכל מיני כאלה, פשוט כן. עושה וויש על כל הטלפונים האפשריים. בהתחלה זה, מנהים מזומר, מנהים וסטר. מה אמרתי לו שנייה, רגע, זה... אגב, זה לא עומר, עומר. אין, עומר, עומר. מה שאתה לא רוצה, הכל. אני רומן. אני יכול להגיד לכם שגם ליאור זה לא שם פשוט פה בארצות הברית. ליאור, נירית, יש לי בעבודה איגור, ומבחינתם זה לגמרי אותו דבר. ליאור ואיגור זה מאותו רקע, מאותו, אתה יודע, זה ליאור, איגור, זה. אני עובד בחברה של עורכי דין, כאילו זה, אני עושה להם את הטכנולוגיה. אז יש כאלה שאומרים ליאור, ובחברת עורכי דין להגיד, אתה יודע, ליו זה לא התחלה טובה, אתה יודע, אתה כבר שקרן, לא, אז אני ליאור, אני לא ליאור, ונירית בכלל, forget about it, להגיד נירית, כאילו אין להם את הדבר הזה בכלל, זה נילית. יש דילים לחבים, אבל צריך להבין גם שאתם מסוגלים להם, אתם
להבין גם את הביטוח, כי הביטוח עולה עוד כסף, אם לא אמרו לכם את זה בראש, מסגרת את זה בראש, ובוא נגיד שהנסיעות באובר, הפנימיות, פלוס הסוכנים שלוקחים אתכם, פלוס שאתם חופשיים ובלי חנייה ובלי לשלם עוד אקסטרות או פחד על תאונות וכאלה, גם הוזלתם את המחיר בחצי, גם אתם ניידים, אתם לא צריך לשלם לא, לא דלק, ממש חיסכון של חצי בעלויות. אז אל תפחדו מאובר או מליפט, אחלה פתרון, בערים שיש סאבווי זה מה טוב, אבל אם לא, זה אחלה פתרון.